הנה 3 שיעורים חשובים שלמדתי מהתקופה של אחרי הנובה. 1. החיים קצרים מדי כדי להתעסק בשטויות. כשהייתי בסכנת חיים ממשית חשבתי על המשפחה שלי ועל החברים, חשבתי על אהבה, חשבתי על איזה השפעה הייתי רוצה לעשות בעולם, ולא חשבתי על שום דבר אחר כמו מה יגידו עליי או מישהו שיצבן אותי. השיעור השני הוא שהיופי נמצא ברגעים הקטנים. חיוך של בן משפחה, שיחה ספונטנית עם חבר שמגיע משום מקום, כוס קפה בשקט לבד, זריחה יפה במקום פסטורלי, או אפילו האוויר הקר הזה כשמתעוררים. זה דברים שהם כל כך מיוחדים ואי אפשר לוותר עליהם, ואי אפשר למדוד אותם, אבל הם מה שעושים את כל ההבדל. השיעור השלישי ואולי הכי חשוב, ונראה לי שהרבה אנשים צריכים לשמוע אותו דווקא עכשיו, שלמרות שהחיים האלה יכולים להיות קשים בטירוף, יש כל כך הרבה סיבות לחיות בשבילם, ושהקושי הזה שאנחנו עוברים הוא באמת מה שעושה את ההבדל. והוא יכול ללמד אותנו ולחזק אותנו, והוא בהכרח מחזק אותנו בשביל להמשיך בדרך שלנו. אם השיעורים האלה דיברו אליכם אפילו קצת, אני באמת אשמח שתשתפו את הסרטון הזה לכמה שיותר אנשים, כדי שהמסרים שלמדתי יוכלו לעבור הלאה.